מסתכלים אחורה בחיים שלכם ומתחרטים על דברים שעשיתם? האם אתם מרגישים שאתם מפספסים את ההזדמנות לחיות את החיים שנועדו לכם ולהיות מי שאתם באמת? היי, אני נויה אור יהב, מנטורית ומאמנת ליצירת מציאות חדשה. אני מובילה אנשים לצעוד בדרך האמיתית והמדויקת להם. במקצועי אני גם אחות אונקולוגית. אני מאמינה שלכולנו יש חרטות על דברים שעשינו בחיים. זה יכול להתחיל מדברים קטנים, כמו לימוד קורס שלא תרם לנו בכלל, קניית משהו שלא השתמשנו בו. זה גם יכול להיות חלום חיים גדול שלא הגשמנו. ריצוי הרצונות של אנשים אחרים ולא את הרצונות האמיתיים שלנו, נישואים לגבר או האישה הלא נכונים מהסיבות הלא נכונות, או פרידה וגירושים. אבל מיד לפני המוות הכל מקבל משמעות אחרת, ופתאום רואים את החיים מזווית ראייה שונה לגמרי מזו שראינו, אפילו זמן קצר לפני כן. המדריך 7 העקרונות ליצירת חיים ללא חרטות הוא קטע מהספר החדש שלי שנקרא הסוד ליצירת חיים ללא חרטות, שיצא לאור השנה. המדריך הזה הוא לגמרי בחינם, והוא יגלה לכם איך להיות נאמנים למי שאתם באמת, בלי לחשוב מה יגידו עליכם ומה יחשבו עליכם. למה כל כך חשוב ללכת אחרי הלב שלכם? למה אתם חייבים לשים את עצמכם במקום הראשון והחשוב הזה? למה אסור לכם לבטל את עצמכם רק כדי למצוא חן בעיני אחרים? ולמה כדי להתקדם ולהצליח בגדול כל כך חשוב לסלוח לעצמכם ולאחרים? כל מה שאתם צריכים לעשות כדי לקבל את המדריך הזה הוא למלא את הפרטים שלכם, והמדריך 7 העקרונות ליצירת חיים ללא חרטות כבר בדרכו לתיבת המייל שלכם, במתנה ממני וללא כל התחייבות. להתראות.